אנשים. ובאותו עניין כמובן אנחנו נשארים עם סדרת הגמר ואומרים צהריים טובים לעוזרת מאמן ממקף נווה שנן טל לב. אהלן טל. אהלן, מה נשמע? על הכיפאק, שמעת את הטיפ של אריה? כן, שמעתי את הטיפ של אריה. רשמת? לא הספקתי, אני אשיבת פעם בשידור. אוקיי, אז יפה, אז בשידור החוזר גם בשעה 6? בשידור החוזר. או בשעה 6, או שתוכלי להיכנס מאוחר יותר לאתר איגוד הכדורעף ivarg.il ולהאזין לנו. תשמעי, ההגעה הזאת לסדרת הגמר, זאת פעם ראשונה בהיסטוריה שהקבוצה שהוקמה לפני 25 שנה מגיעה לשם. מה התחושות בקבוצה? קודם כל אנחנו מאוד שמחים שהגענו לשם, אנחנו חושבים שאנחנו אמורים להיות שם ואלה היו המטרות שהצבנו לעצמנו. דיברתי איתך גם לפני שבועיים ואמרתי לך שאני מאמינה שנגיע לשם, למרות שהייתה לנו יריבה משמעותית מאוד קריית אתא, והצלחנו להגיע ואנחנו שמחים מאוד. את הופתעת מהעובדה שהמשחק הראשון מול קריית אתא נגרר לחמש מערכות. אמר לי חיים קסל באיזושהי שיחה שמבחינתו זה חבל כי הוא הרגיש שיכולתם לנצח את המשחק בשלוש מערכות. את הופתעת מהקלות שניצחתם את המשחק השני דווקא? הופתעתי, אני לא יכולה להגיד שהופתעתי. אני יכולה להגיד שבמשחק השני, בניגוד למשחק הראשון, כל הבנות באמת באו ושיחקנו בדיוק לפי התוכנית שהייתה מראש של המשחק, גם מבחינת חסימה וגם מבחינת סרב, דברים ששיפרנו מהמשחק שהיה יומיים קודם, וקבוצה הייתה בהתלהבות מאוד מאוד גבוהה, שתרמה כמובן המשחק בסופו של דבר היה נראה לקהל חד צדדי, אבל הוא היה חד צדדי כי אנחנו גרמנו לו להיות חד צדדי. יפה, זה היה תלוי בכן. בואי נאמר ביחד שלום וצהריים טובים למורן צור, הקפטני שלכם, אהלן מורן. כן, צהריים טובים. הכל בסדר מורן? כן, הכל מצוין. דיברנו כאן לפני משהו כמו חודשיים, אם אני לא טועה, ואמרת לי שאתן מבחינתכן מרגישות שהקבוצה עדיין צריכה להתחבר, אבל כשיגיע הרגע הנכון תגיעו מחוברות, ותשמעי, מפתיע או לא, זה מה שקרה בדיוק. כן, זה מה שקורה שאתה עובד לפי תוכנית מסודרת, ומכוונים אותך מתי להיות בסיס, מתי להיות מחובר, וזה עבודה שנמשכת כל השנה. ואת מרגישה שהכלים שאתן מקבלות כשחקניות ממקף נווה שאנן הם ברמה כזאת שיכולים גם להוביל אתכם לזכות באליפות, למשל? תראה, עובדה שאנחנו בגמר, לא? כן, זאת עובדה, אבל את יודעת, עכשיו המשימה האמיתית זה רעננה. אף אחת לא ניצחה אותן עדיין העונה. כל אף אחד לא ניצחה אותם עדיין העונה. אנחנו לא באות לגמר בשביל להיות אפורה. אנחנו באות לשרון כדי לעשות עבודה טובה, אנחנו מתכוננות טוב. וזהו, אני מקווה שיהיה בסדר. ואיך ביניכן השחקניות, יש דינמיקה לקראת המשחק הזה, לקראת הסדרה, אתן מדברות, מלבד האימונים. את יודעת ככה, בשעות הפנאי אתן נפגשות, מדברות, משוחחות, טלפונים, אס-אמסים. תראה, כולנו שם חברות, של הרבה בנות זה לא שנה ראשונה במועדון, אמנם יש כאילו כן בנות שזה שנה ראשונה ובנות שלא, אבל פתרון החיבור הוא טוב. אני מקווים לחגוג בכלל, איך מה אני אגיד לכם? כן, את מרגישה שהחיבור הוא טוב כקפטנית, זאת אומרת שיש לך שיחה משותפת עם כל הבנות, אין אינטריגות בקבוצה, המהלכים המקצועיים הם מאוד חלקים, האימונים מצד אחד טובים מקצועית ומצד שני גם איכותיים חברתית? תראה, זו קבוצה שהצליחה להתחבר בזמן הנכון, וכן, זה, אני חושבת שהכל טוב באיכות, גם החיבור של השחקניות, גם כמו כל מה שאמרת, האימונים, הכל. יפה, טל, ספרי לנו איך אתן מתכוננות, מה מהלך ההכנות שלכן לקראת יום חמישי, אימונים וכולי? כן, אנחנו מתאמנים, חלק מהימים אנחנו עושים שני, חלק מהימים שני אימונים ביום, רואים וידאו, מתכוננים למשחק בצורה טובה ביותר. יש לכן איזושהי השערה ככה, איך הסיכויים שלכן מול רעננה, מה המפתחות שלכן? ארי זלינגר לפני כמה דקות נתן כאן טיפ. ומבחינתך טל, מקצועית, איך אתן נערכות למשחק הזה? מה הנחיות השחקניות? איפה את רואה כעוזרת של חיים קסל את המפתחות העיקריים לקראת הסדרה הזו? להערכתי, כרגע הקבוצה שלנו מבחינה התחברה בזמן הנכון, והשילוב, בעצם הקבוצה עצמה, לפי דעתי, זה יהיה אחד היתרונות שלנו על רעננה.
עצם עובדה שאתם... החיבור בין השחקניות כרגע, והמצב שהקבוצה מגיעה לסדרה, זה יהיה אחד היתרונות על רעננה. מורן, את כקפטן הקבוצה, איזשהן הכנות מיוחדות שלך לקראת הסדרה הזו? את ככה אומרת לעצמך, אני ישן יותר טוב, אני אצבור הרבה שעות מנוחה, אני אוכל בצורה מסוימת, איך זה עובד בדיוק? אתה יודע, כל שחקנית זה מה שהיא אוהבת לעשות לפני משחקים, וזה הכנה כמו לפני הסדרה נגד דאטה וכמו לפני כל משחק. זה לישון טוב, זה לישון לבד, זה לסדר את כל המחשב. אתה לא הולך לישון בלי לחשוב על המשחק בכלל. לפעמים יוצא גם שאתה שוכב במשחק וחושב על המשחק לפני שאתה נרדם. אוקיי. אז כן, כל אחד יש לו את הסדר יום שהוא אוהב לעשות במשחקים. יפה, אז אנחנו ניפגש ביום חמישי ברבע לשמונה בערוץ הספורט עם השידור הישיר מהמשחק הראשון בסדרה. אגב, לקראת הביתיות שלכם, המשחק השני שיערך ביום שני הבא, האולם ברמת אלון יהיה מלא? יהיה מלא, מבטיחות. אנחנו מבטיחות לכל מי שחובב כדורעף לבוא וליהנות מסדרת הגמר. יפה. אז נאחל בהצלחה למ"כ נווה שאנן, עוד מעט יש לנו הזדמנות לומר את אותו דבר למאמן מ"כ רענן. אתה לב, עוזרת המאמן במ"כ נווה שאנן, מורן צור, קפטנית הקבוצה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.